מטיפים בסגנון הזה, אגב, זה יכול להיות מאוד להיות שזה השפעה ממלוכית. כן, בטח יש השפעה ממלוכית. שוב פעם, מבט על ארמון עם חמש הקומות שמסביבו עצרת מאוד גדולה. כנראה זה היה לוח הסחמט, זה שלפנינו. לוח הסחמט שהשפחות שימשו החיילים. לוח הסחמט שהסחמט היה משחק בו. לא, לא, לא. לא, אנחנו לא רואים עוד את הפסים. חיים. האיתורים כאן הם מאוד שונים, כנראה הם נבנו באמת לאישה. זה עגילים, זה עיצוב של עגילים. ותחתם זה עיצוב גיאומטרי, כשעד עכשיו ראינו דברים מסוג שונה. זה קצת שונה, זה כנראה היה אולי ארמון של אחת הנשים. זה היה, כן, ארמון. ארמון, ארמון. אבל תסתכל את הקרקוב שמעל הדלת. אתה רואה? אתה רואה מה אני מדבר? הקרקוב שמעל הדלת מתחת לרעשים. כן, גם שונה קצת. תסתכל את זה. זה עם האדימים, זה רעיון נהדר. כן, כן. גם מעליו. טוב. למעלה למעלה. טוב. זה אנחנו מכירים כבר מהערבית. יאללה. חזרנו לאגרה, לכיוון הטאג'מהל. בלגן חוגג. כולם סופרים, כולם רוצים להיות ראשונים. המרחק שעובר בין מכונה למכונה, מכונה לאופניים, זה מטרים ספורים. הם אשפים בנהיגה. טה טה טה